יצא לשבת בבית המדרש סמוך לרב עמיטל, ממש ממש סמוך לרב עמיטל. ולכן היה ככה מדי פעם כל מיני שיחות קטנות כאלה. לפני הלידה הראשונה של רעייתי, היה לי על השולחן ספר הלכה של אחד מחשובי הפוסקים בבני ברק עד היום. ספר שעוסק בהלכות יולדת. ובספר יש פרק שעוסק בשאלה מה קורה אם יולדת בשבת, אמורה יולדת בשבת, וצריך להוליך אותה, להוביל אותה לבית החולים, איך ראוי להוביל אותה. והוא מדבר שם על מגוון של דרכים, סוגים שונים של רכב, רכב וקרקרה, אני לא צוחק, ברצינות. אופניים. בקיצור, הרב עמיטל חוטף את הספר, הוא לא הכיר אותו כנראה באותו הזמן, מתחיל לדפדף, ובגאונותו, תוך פחות מדקה, הוא מצליח להגיע לפרק הזה. הרב עמיטל ככה, הוא מחייך אליי ואומר לי, הוא שכח משהו, הוא שכח את הקורקינט. שזה כל כך אופני לרב עמיטל, לתפיסה ההלכתית, הבריאה, הפשוטה, ולסלידה מכל האריתמטיקה ההלכתית הזאת של ה...